גיא, איבדתי את השיר ימים לבנים. השיר ימים לבנים נכתב על ידי לאה גולדברג באפריל 1932 והופיע בקובץ שירי הראשון טבעות עשן. אומרים כי השיר נכתב מדיכאון וכאב אישי של לאה גולדברג. בשנות ה-70 קיבל לידיו שלמה עידו את השיר בשביל להלחין אותו ולא ידע כיצד לגשת אליו. בזמן סדר הפסח דקלם לעצמו את השיר ולפתע קפץ לחן לראשו והשיר הולחן תוך 10 דקות. Thank you.